הרגלנו דברים הקשורים לכשרות, לאפות חלבי בתנור בשרי. יש הרבה בתים שיש להם תנור אחד, ועכשיו אנחנו נמצאים בערב חג השבועות, צריך גם לבשל לשבת ולחג מאכלי בשר, אין שמחה אלא בבשר ויין, וחובה לאכול בשרי, ורוצים גם כן לאפות עוגת גבינה וכדומה. איך אנחנו עושים את הדבר הזה? אני מדבר על תנור שיש לו תא אחד. בתנור שני תאים, דו תאי, אין לנו בעיה בכלל. אנחנו מייחדים תא אחד למאכלי חלב, תא שני למאכלי בשר, מגשים נפרדים למאכלי חלב, מגשים נפרדים לבשר, וזה בסדר גמור. איפה לשים, מה לעשות, את העליון בשרי, את התחתון חלבי, עדיף את העליון בשרי, כי בדרך כלל בעליון יש יותר רוטב, שזה יותר זהה, וזה עולה ללמעלה, בסדר. אבל זה לא משנה, היום התנורים שיש לנו הם ברמת סגירה טובה, שלא עובר עדים מאחד לשני, אין בעיה בכלל. בתנורים קורה הרבה פעמים, בדוטה היא גם כן, שבטעות, ואני רואה את זה מהשאלות שאנחנו נשאלים, בטעות, בישלנו בשרי בתבנית חלבי, בטעות עשינו חלבי בתבנית בשרי. אז ראשית כל, כדי למנוע טעויות, לסמן, לעשות כמו שאנחנו עושים בעסקים, חישוק, טבעת, לקדוח, ולעשות איזה חישוק או לעשות איזה תרסיס כחול, כן, כמו במוסדות, אני יודע שזה לא נעים, זה פחות מכובד, ואולי הגברת קצת תכעס בנושא, אבל אפשר לעשות איזשהו דבר יפה כדי שלא יתבלבלו. הרבה פעמים אפשר להתבלבל. והיה והשתמשנו, איך אנחנו מכשירים את המגש הזה? היות ומדובר בהיתר הבלה. מה זאת אומרת היתר הבלה? היתר הבלה זאת אומרת שגם אם הכנסתי בשרי ולאחר מכן חלבי, איזה חלבי? חלבי כשר, לא חלב נוכרי. לא אבקת חלב נוכרי, חלבי כשר, בשרי בתבנית חלבי כשר, זה נקרא בהלכה היתר הבלה, נכון. היה צריך לא לעשות את זה, אבל בדיעבד מותר. לא היה פה בשר בחלב יחד, זה בזה אחר זה. לדעת הרבה פוסקים, גם אם לא היו 24 שעות בין הבשרי לחלבי, זה נקרא היתר הבלה. לדעת חכם בן ציון עליו השלום ועוד. ולכן, בטעות אם השתמשנו בתבנית בשרי לחלבי, פשוט מאוד, לא צריך הגלה. יותר קל מהגלה. קח את התבנית, תכניס אותה לתנור, במשך 20 דקות על חום הכי גבוה, שלום עלייך נפשי. מה עשית לו? ליבון קל. ליבון קל מעלתו גדולה מהגעלה במים חמים, ויותר פשוט, בלי הרבה ג'והרס, זה מצוין. עכשיו, כל זה בתנור, בתנור עם דו-תאי. מה קורה בתנור? דלת אחד. תא אחד. מה עושים? ויש הרבה בתים שיש להם תנור, תא אחד. התקשר אליי איזה אברך מקריאת ספר, תודה רבה. התקשר אליי אברך מקריאת ספר, הוא טוען שברוך השם הוא עושה שיפוץ, ואהבתי את הכנות שלו. אהבתי את הכנות שלו, הוא אומר, תראה, אני משקיע כל כך הרבה כסף בשיפוץ. כל שיפוץ זה הרבה כסף. הוא אומר, אני אקנה, ולכתחילה אני אקנה שני תנורים. אמרתי לו, כן, כן. הוא אומר, לריצוף אני משקיע יותר, לא יודע איך, את שווה כל דבר. זה אני אעשה. אמרתי לו, כל הכבוד לך. כל הכבוד, כן, לכתחילה, אם יש לו מקום, שני תנורים. האם צריך שני קיריים? האם צריך שני קיריים אחד לחלבי? זה חומרה. זה חומרה, לא הייתי מתאמץ הרבה. האם צריך שני מדיחי כלים? חומרה. אבל תנור זה חובה. בכל אופן, מה? בציור הקודם, אז אמרנו איך להכשיר את התבנית. מה הדין של התבשיל? הרב דגני, כמה אתה צודק. מה הדין של התבשיל? אישה בטעות, למה אישה? אתה בטעות השתמשת בתבנית אפייה בשרי לחלבי. מה הדין של המאכל?
אם עברו 24 שעות מאז שעשית בתבנית בשרי מדין, ועכשיו עשית חלבי, החלבי מותר. אם הוא היה נקי כמובן, המאכל מותר. אם לא עברו 24... תודה רבה. זה אם עברו 24 שעות. אם לא עברו 24 שעות, המאכל מותר או אסור? אם המאכל היה מונח ישירות, למשל הוא שם עוף ישירות על התבנית, הוציא את העוף, בלי נייר כסף, בלי נייר אפייה, בלי מגש, ישירות, וכעבור 5 שעות, 10 שעות, הוא שם חלבי גבינה צהובה, איך אומרים, את הפיצה ישירות, הטוסט, ישירות על גבי המגש, התבנית, המאכל, הטוסט הזה, החלבי אסור באכילה. למה? בתוך 24 שעות, וזה ישירות נוגע בקרקעית, כמו שאומרים, בתבנית עצמה, המאכל נאסר. עד כאן ברור? לשנייה אחת, אותו דבר גם כן, אישה, לא אישה, עוד הפעם. אנחנו, בטעות בישלנו בסיר חלבי, בישלנו בשרי, או להפך, מחוות בשרי, מחוות בשרי, עוד רגע אני אתייחס לזה, על התביעות האלה. מחוות בשרי חלבי. מה הדין? ואמרנו, השאלה אם עברו 24 שעות לגבי המאכל. לגבי המאכל. זה עברו הדין, זה אותו דבר. אם עברו 24 שעות, תמיד המאכל מותר. לא עברו 24 שעות, המאכל אסור. כן, צדיק. נו. או, זה תנו. כן. מצוין, מצוין. אתה צדיק, אתה צדיק, אתה צדיק. אתה צדיק. כן. בעזרת השם, זה מצוין. תנור פירוליטי זה תנור שמכשיר את עצמו, אפשר בתוך 24 שעות לעשות חלבי, ולאחר מכן, אחרי שעה, לעשות בשרי, אבל להפעיל אותו על המנגנון שהוא מנקה את עצמו, הוא מגיע לחום של 500 מעלות ויותר. כן, צדיק. נשמה טובה, אני לא שומע את עצמי שאני אשמע אותך. כן. האם מותר או אסור? יש בעיה של מחזה כמבשל. להכניס ערב שבת, אנחנו רוצים להכניס את העוף בערב שבת לתנור, ולהוציא אותו ביום שבת מהתנור. נכון? זה מה שאתה שואל? יפה מאוד. וככה שחוזרים בערב שבת, לא צריך להשאיר פלטה שלא יתבזבז חשמל. אז ככה תנור, אם באמת יש בעיה אחת, אם כשאתה חוזר מבית הכנסת, התנור נכבה, ואחר כך אתה רוצה להוציא משם את המאכל, מותר. יש בעיה אחת שנקרא מחזה כמבשל. יראה השכן, גם אם הוא לא יראה, הכוונה תיאורטית, שהוא יגיד, הנה זה דתי, ביום שבת פותח תנור מבשל. אז לכן, צריך לעשות היכר שזה לכבוד שבת. מה זאת אומרת? לא לסגור את דלת התנור עד הסוף, לחסות את הכפתורים, או לשים נייר כסף בפנים, משהו שהוא היכר שזה לכבוד שבת. אבל הלכתית מותר. אם התנור דלוק, אסור לפתוח אותו ולסגור, זה איסור של מחזה כמבשל. אם הוא מחובה, יותר קל. טוב, אני רוצה רגע להתקדם. תנור בעל תא אחד, מה שיש בהרבה בתים. תנור עם תא אחד, אנחנו לכתחילה צריכים הפסקה של 24 שעות בין בשר לחלב. ולמה? היות ולתנור יש גוף השחמה בפנים, זה לא כמו מיקרוגל, והוא מתחמם ומקבל זיעה של בשר, ועכשיו אתה רוצה לעשות חלבי, צריך המתנה של 24 שעות. ואין לך זמן להמתין 24 שעות. הגברת לחוצה, אנחנו לחוצים, ערב שבת,
אפשר להדליק את התנור 20 דקות, חצי שעה, על חום הכי גבוה, כן? וזה סוג של כבולעו כך פולטו בהלכה, ואז אתה יכול להשתמש בשרי, כמובן במגשים נפרדים. אז אני חוזר לשאלה, יש לי תנור בשרי בבית, ואני רוצה להשתמש, תנור אחד, ואני רוצה להשתמש בו גבינה, לכתחילה 24 שעות בתבנית נפרדת. אין לי 24, בדיעבד אפשר להדליק את התנור עם הזמן דחוק, על חום הכי גבוה, ותבניות נפרדות. כשאני אומר תבניות נפרדות, הכוונה לתבניות חד פעמי, או תבנית מיוחדת, אבל לא באותה תבנית. ואתה רוצה עכשיו, מה הדין לתנור בשרי, לא עברו 24 שעות, או חלבי, ואתה רוצה לאפות שם חלות לכבוד שבת, פרווה. האם מותר לאכול את החלות האלה אם בשולחן שבת, זאת אומרת, תנור חלבי, אני אופה עכשיו בתוך 24 שעות, אופה חלות, ואני רוצה לאכול את החלות האלה בסעודה בשרית, או להפך, תנור חלבי, אני אופה חלות ורוצה, תנור בשרי, אופה חלות ורוצה לאכול את זה עם חלבי, או להפך, לא משנה, להלכה מותר. למה מותר? אנחנו הספרדים, מותר לכתחילה. זה נקרא נותן טעם, בר נותן טעם, לדעת בני ספרד זה מותר לכתחילה, חכם עובדיה, ולכן לא צריך להחמיר בזה. עד כאן ברור? ברור. יש הרבה שואלים, יש להם בחצר טבון, טבון. אתה יש לך בקריאת ארבע טבון? בהרצליה היה לך. טבון, רוצים להשתמש בו גם למאכלי חלב וגם למאכלי בשר. רוצים לעשות פיצות, רוצים לעשות... אתה רק פיתות, כי אתה כבודו גר בסמיכות לבני דודנו. אבל היום הרבה ישראלים, יש להם תנור אבן בחצר, לבנים, ומה זה פיתות? ההלכה היא לייחד את התבנית, את התנור אבן הזה, רק לבשרי, או רק לחלבי, למה שאתה רגיל הרבה לעשות. למשל בשרי, בשרי שים ישירות על האבנים. עכשיו, לכבוד חג השבועות, אתה רוצה להכניס בצק ממולא בגבינה או משהו כזה, שים, או סתם פיצה, שים טס מתכת על האבנים. שים טס מתכת על האבנים, נכון שזה לא אותו טעם, נכון שאנשים אוהבים שזה האבנים, אבנים שחקו מים, חבר'ה, זהו. שים טס מתכת ועליו תניח. על הטס מתכת זה בסדר גמור. כל פעם שאתה משתמש חלבי, שים פס מתכת. לא, יש טסי מתכת. נו. נכון. יפה מאוד. אז מה אתה רוצה לומר? שלא צריך טס מתכת. מכילה מכבודך. אני רוצה רגע להסביר. האבנים שנמצאים בתנורי אבן הם לא 100% אבן. הרבה יש מהם חרס, ואם יש בהם חרס, אז לא מועיל תרים את התנור על 700 מעלות, לא יעזור. לא יעזור. לכן, או שיהיה לו אבנים לחלבי, נפרדות, כל פעם יחליף אבנים, זה לא מעשי. אז מה שאני הצעתי זה אתה סמתכת. כן. נו. לא. לא. צדיק שלי, התשובה היא לא. אתה צריך להיות הרב שלהם, לפי הכובע שלך, אתה צריך להיות חזק, ואתה צריך לומר להם, למדנו לא שנה ולא שנתיים, ושמענו שיעורים, שאנחנו לא קונים לחם בחול, אלא אם כן, תקשיב טוב, בבתי מלון ודאי שלא. אני מדבר בחנות המקומית, כן, מאפייה, תשאל את תושבי המקום, לא רפורמים, תושבי המקום חרדים, אנשים יראי השם, הרב שם, הרב מילאנו, אחד חזן, תשאל אותו, תקשיב, תגיד לו, כבודו, איזה לחמים אפשר לקנות, איפה אפשר לקנות, אין חכם, כאחד שגר שם, הוא יודע, והוא חרדי ויראי השם, אז זה בסדר גמור. לצערי הרב, לא כל מי שחרדי הוא ירא השם. אני אומר את זה בכאב גדול,
לא כל מי שחרדי יראה השם, אבל בסדר. אז אני חוזר ואומר, אם הם שומעים, אז לא, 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 בבית מלון ודאי שלא, ודאי שלא. ומה הסיבה? שיקחו קרקרים, שיקחו מצות, אבל מה הסיבה שלו? אני לא מבין, אנשים טסים לראות נופים והבטן שלהם מקרקרת. פעם ראית אחד כזה, הבטן שלו מקרקרת והוא נעמד לראות נופים. איזה הנאה יש בזה? אבל לא משנה. בכל אופן, אני אומר, מה הסיבה שלא אוכלים? יש חומרי התפחה, יש שמן, יש דברים. אני לא מדבר על הדלקה של גוי, לא על זה. לכן לא, לא, לא. אנחנו לא רוצים חלילה להיכשל ולא מכשילים, לכן בשום אופן לא אוכלים. הלאה. בבקשה. תבניות אלומיניום, נו. לא צריך השגחה לתבניות. אפשר להשתמש. תשתמש 10 פעמים. יש מי שיחמיר בתבילה, להלכה מעיקר הדין, לא צריך. לא צריך, לא צריך. גם אם תשתמש בו בתכלת, כשאתה מגיע לחנות, אתה קורא לו תבנית חד פעמי. אז זה חד פעמי. אני מבין שזה העלה יקר, החד פעמי העלה התייקר, אבל אין יותר, אין יותר. טוב. בכל אופן, זה התשובה לגבי לאפות עוגת גבינה בתנור בשרי. עכשיו, עוד דבר, יש מחסור בשווקים בחמאה. חמאה ללא מהדרין. אמרנו על זה, דיברנו על זה פעם. חמאה, המוטיב המרכזי של חמאה, מהו? חלב. חלב של בהמה טמאה, חלב של טמאה, הוא לא מתקשה, הוא לא מתגבן. חמאה זה לוקחים את החלב, מייבשים אותו, מנערים אותו הרבה, ואז הוא נהיה מגוון, אז הוא מתגבן. עכשיו, אם זה יתגבן ונהיה לי פה חמאה, סימן שזה חלב של טהורה, של פרה. אז מה? אז זה לא חלב נעקה, זה לא חלב של טמאה. האם זה מותר או לא? מרן השולחן ערוך כותב, במקום שנהגו אפשר להקל. אבל רבותיי, מרן דיבר לפני 400 שנה. אנחנו היום בימינו, שנת 2022, במכשור הטכנולוגי אפשר בחמאה לגבן גם חלב נעקה. סגור את הדלת. אני יודע שזה מבחוץ ולא מבפנים. בכל אופן, החמאה, אנחנו עכשיו, חמאה פה בארץ ישראל. חמאה בארץ ישראל של תנובה וכדומה, אין בעיה, גם אם זה לא מהדרין. החשש הוא שם הזה נחלב בשבת בדרך האסורה, אבל אין לך מה לחשוש, גם עם מה שנותנים בפנים, תערובות נוספים, אין בעיה בדבר הזה ואפשר. אבל בחוץ לארץ, אתם תראו עכשיו בסופרים לכבוד חג השבועות, חמאה שכתוב עליו לאוכלי חמאת נוכרי. חברים, אנחנו ברוך השם לא שם. אנחנו לא אוכלים חמאה של נוכרים, לא רוצים להקל בזה. דיברתי במוסאיוף ביום חמישי שעבר, ואני אחזור על זה שוב. תקנו גבינות פה מארץ ישראל, לא בשביל לחזק את היישוב היהודי, זה גם אולי שיקול, אבל לא. גבינות שפה בארץ ישראל, שכל המחלבות שיש לנו, גם אם זה לא מהדרין, עדיף על פני גבינות מחוץ לארץ, מאירופה או מכל מיני כאלה מקומות. ולמה? גבינה, מרן השולחן ערוך מביא את הגזרה שכתוב בגמרא, שהיו מגבנים הגויים, לוקחים חלב פרה, חלב פרה, ומעמידים את זה באור של הקיבה. למה? כי בקיבה יש חומציות. גם, זהו, וגם אומר מרן, גם אם לא ראית שהעמידו את זה באור קיבת נבלה, ראיתי שהעמידו את זה בעשבים, אומר מרן, אסור.
אסור. כותב הרמה, אבל אם יהודי עמד להסתכל, אז אפשר להקל. זה נכון לפי הרמה. אבל השח במקום חולק עליו, אומר, יהודי עומד ומסתכל, זה מועיל בחלב, זה לא מועיל בגבינה. וכך חכם עובדיה פוסק. לכן, כל הגבינות האלה שמוכרים לכם, לא רוצה להגיד כל מיני שמות של בדצים, לא שאני פוחד מבדצים, אתמול התקשר אליי איזה ראש בדץ, בדץ קיקיוני, קיקיוני, הוא אומר לי שהוא שמע אותי, ועכשיו הוא ראה, אני פרסמתי, יש איזה אלון בשם מכון עלייה, לא משנה, בכל הבתי כנסת פרסמו מאמר שכתבתי, היות ואני מרצה שם, אז כתבתי על קוקה קולה מהשטחים, קוקה קולה מאוקראינה, וכתבתי שלא, לא, ולמה לא, אחרי שישבנו עם אנשים שבעניין ויודעים ומבינים, היות ויש הרבה חומרי גלם שהם בעייתיים, ואם לא היה פיקוח ולא עמד מישהו וראה, לא קונים. איי, בדץ כזה או אחר, אותו ראש בדץ נותן לה קוקה קולה, זה מכילה, הוא לא היה. הוא מתקשר אליי אתמול 20 דקות. הוא אומר לי, תקשיב, מזל שהייתי בדרכי לשיעור במקום אחר, אז היה לי זמן. הוא אומר לי, תשמע, אני מוציא אותה, או תובע אותך בהוצאה דיבה. למה? אמרתי לו, כבודו יכול להסביר לי, כבודו יודע את החומרי גלם של קוקה קולה, כי הרי מי שיודע זה רק הבעלים והרב לנדה. אז הוא אומר לי, כן, אני גם יודע. אמרתי לו, יופי, אני שמח לשמוע. עכשיו עוד דבר, כשאתה מייצר קוקה קולה באוקראינה, אתה רוצה להגיד לי, יש מישהו שם? אומר לי, לא, נכון שיש שם מכשיר של יין, אבל הם לא משתמשים במכשיר הזה. אמרתי לו, ועל מי אתה סומך? אתה יודע שהרב לנדו, זה התחיל להתפרץ, הרב לנדו שקרן, ואבא של הרב לנדו שנפטר גם שקרן. אמרתי לו, והחימאי שלו, מוטי הסופר, ישבנו איתו, הוא גם שקרן. אמרתי לו, שים לב, כולם שקרנים, ורק אתה נאמן. ואתה עצמך אומר שמה? שאין לך משגיח בזמן שמכשירים, אתה סומך על הסבתא שלך. אתה רוצה לטבוע? תטבע. תטבע אני, לא, בזה. אנחנו ואנחנו ואני ואני ואנחנו. חברים, זה מראה לכם, הבדצים האלה מכילה. רבותיי, לא קונים את הקוקה קולה, ודאי שזה כסף. וגם בגבינות, אתם תראו גבינות בקשרות בדצים כאלה ואחרים, אני בסוף הבדצים יעשו תביעה ייצוגית. הבדצים, אל תסמכו, אל תסמכו, אלא אם כן זה בדץ חזק. אני לא יודע מי פיקח שם, מי נסע, מי בדק, לא לסמוך. עדיף רבנות, רבנות פה בארץ ישראל, מאשר גבינות כאלה ואחרות שמגיעים בחוץ לארץ. לא לסמוך. יש רב אחד בחוץ לארץ, חופשי, הוא מתיר חלב נוכרי, הוא מתיר אבקות חלב נוכרי, הוא מתיר את הגבינה שאמרנו, אם ישראל עומד ורואה, זה לא לנו הספרדים, בשום אופן, והסופרים החרדים מלאים בגבינות שהוא נותן עליהם כשרות. שומר נפשו הרחק, הרחק ויזהר, כל החלב הזה, דבש וחלב תחת לשונך. אתם יודעים למה דבש וחלב? בסוגריים, רבי בנימין. למה דבש וחלב? דבש, שנייה אחת, דבש זה מוצר מזון עם, עם בכלל אפס ערכי תזונה. אין בו שום ערך תזונתי. בדבש כלום. מה הוא? נטו נטו ממתיק. חלב זה ערך תזונתי מספר אחד. תינוק, מה מקבל? חלב. מה שותה? חלב. אומרת התורה, אומרים חז"ל, התורה נמשלה לחלב. דבש וחלב תחת לשונך. אם אתה רוצה להאהיב את התורה, ללמד תורה, אתה חייב להוסיף לו דבש. אתה חייב מתיקות. אתה לא יכול בכוח. אתה לא יכול בכפייה. זה לא ילך. אני ראיתי בשבת אבא שלומד עם הבן שלו, מסכן הילד, האבא עשה לו את הגמרת דפים שחורים, מה זה מה שלמדת ודופק וזה ומה אתה עושה, ועשה לו רע כל הלימוד מההתחלה ועד הסוף. הם ישבו לפניי,
זה הילד הזה מכילה יצא לתרבות רעה. אין לו, לא יהיה לו חשק בלימוד, לא כיף לו. לא כיף לו. אז מה? ברגע שיש לו מתיקות בתורה, הוא נהנה מלימוד תורה, דבש וחלב תחת לשונה, הדבש לפני החלב, הדבש לפני החלב, תעשה לו את זה חוויה, תעשה לו כיף. תראה, חז"ל אומרים, אין אדם לומד אלא מה שליבו חפץ. מה הרעיון? מה הרעיון? שיהיה לו כיף, שיהיה לו טוב. אתה לא יכול לעשות את זה בנכון, כפה לאמר כגיגית, זה הקדוש ברוך הוא, לא אתה. אם אתה רוצה שהילד שלך ילך בדרך תורה, אתה חייב את המתיקות. נחזור לענייננו. חמאה, חמאה, אמרנו, לקנות, גם אם זה לא מהדרין, אין בעיה, פה מארץ ישראל. מה שבחול, חברים, לגבן את הגבינות היום, יש הרבה רכיבים לא כשרים. אל תקנו את הגבינות. בסדר, זה בגלל החלב. זה בגלל... לא, לכתחילה תקנה מהדרין, ללא ניתוחים פרות. אם אין לך, אתה יכול לקנות גם את הרגיל. מה זה? אני אומר על הגבינות. אם אין לו, יכול לקנות את הרגיל. יש כמה הלכות שחשוב לדעת אותן. אנחנו נמצאים בשבת וחג של חג השבועות. תכף החג במוצאי שבת. צריך לדעת, השנה, וצר לי להגיד את זה, אין עירוב תבשילין. ולמה אני מחייך? הייתי באיזה מקום, לא אגיד איפה, שלא, אני יודע שמקשיבים לנו. והרב דיבר, אולי במנחה לערבית, ואני הייתי צריך לדבר אחרי ערבית. מחוץ לעיר. אז הוא אומר, כן, והתחיל לדבר איתם על ההלכות. טוב, רבותיי, אז בהלכות עירוב תבשילין נדבר... בעזרת השם נדבר על עירוב תבשילין מחר, יעני. איזה עירוב תבשילין, לא רציתי לביישו, מכילה רבנו, איזה עירוב תבשילין, אבל עזבו, לא משנה. אנחנו עושים במוצאי שבת, צריך לומר את זה, אתם בני תורה לא צריכים, אבל לפחות אנשים ששומעים אותנו, נכון שיש הדלקת נרות חג, עם ברכה להדליק נר של יום טוב, דרך אגב בדיעבד אם היא אמרה של שבת יצא ידי חובה, אבל לא מדליקים לפני צאת שבת. לא, ודאי בקריאת ארבע, אבל לא ודאי בכל המקומות, מכילה. עכשיו, אין לנו בסמים, שאנחנו מברכים על הנר, לא נר ששמנו אותו 48 שעות, יביאו אותו עכשיו לשולחן וברכו בורא מאורי האש. לא, מה פתאום? צריך נר שבא להאיר לכבוד עד לברכה. לכן או תכניס גפרור, עדיף שלא גפרור, כזה יש סיבוך לחבות אותו. למשל, על נר נשמה, לא. לא. נר, לא. נר שהדליקה לכבוד יום טוב אפשר. אבל איך תביא אותו לשולחן? אם זה לא רחוק, אין הבעיה. אבל יש כאלה שמים נר בשביל אישון, בשביל שיהיה נר בבית ל-48 שעות. על זה אתה לא יכול לברך ברכת בורא האש. עוד דבר, להכין מפות ניילון, שקיות השפעה, אסור בחג לתלוש. אני אומר לכם, צר לי, אבל אני נמצא במקום עם חבר'ה מסורתיים, חושבים שחג זה כאילו חצי קלאץ'. חברים, אין הבדל. נכון שמותר להבעיר אש, נכון שמותר להדליק מנגל, מותר, המש לאש, אבל למותר לעשן, מי שרגיל בזה. אבל זה לא אומר שיום טוב זה חצי קלאץ', ממש לא, ממש לא. יש מה? להכין, מה זה להכין? שיהיה מוכן מערב יום טוב. יש איסור מכין משבת ליום טוב. אם יש לך חלות במקפיא, תוציא את החלות, להוציא מותר. מה הדין של מאכלים? להניח אותם על הפלטה אסור. אם יש ילדים קטנים, תוציא את המאכלים, תחמם ותיתן להם לאכול. אבל אחרת אסור לך, אסור לך. יאמה, כי אתה מכין, אסור להכין משבת ליום טוב. מותר להכין גם לפני, זה דרבנן, מותר גם מי ששומר רבנו אותם. לא. מה יעשה?
כן, כן. בכל אופן, זה צריך להתכונן לדברים האלה שלא יהיה, שלא תהיה לנו בעיה. נאמר משהו ברשותכם בהגדה לכבוד החג. אנחנו יודעים, תדעו לכם, התורה הקדושה, חז"ל, מלמדים אותנו, אנחנו ערב קבלת התורה. מה שחשוב בתורה, אנחנו נכנסים, הולכים לקבל את התורה. בתורה יש המון איסורים, יש המון מצוות, יש המון לוין, יש דברים שאסור. תדע לך, השכר הוא לא אם קיימת או לא קיימת, אם היה קשה לך וקיימת, השכר הוא גדול הרבה יותר מאשר שאדם בקלות מקיים. ואני אסביר. קוראים בכוונה מגילת רות, אחת הסיבות, מתי הוא מקבל אותה לגירות, את רות, וירא כי מתאמצת. ברגע שהוא רואה מאמץ, ברגע שהוא רואה עם כל הקושי, זה לא היה לקל, לעזוב הכל, ללכת, להיכנס לדת חדשה, זאת בעל תשובה אמיתית, זאת גירה אמיתית. בפרשה שלנו אנחנו קוראים על אותה אישה שנסתרה ונקטע ונזרע זרע. ברוך הבא כבוד הרב. מה זה ונקטע ונזרע זרע? אומרת הגמרא, אני כבר מסיים, אומרת הגמרא, אם היא זוכה, לא היו לילדים, יהיה לילדים. והשאלה נשאלת, איך היא זוכה? הרי האישה הזאת התייחדה עם גבר זר. התשובה, היא הייתה איתו בלעת יצר והתגברה. היא לא עשתה מעשה של גילוי עריות, אחת כזאת זוכה. מה הקשר? כן, כי הקדוש ברוך הוא מסתכל, היה לך קשה, אתה קשה לך לשמור שבת, קשה לך להניח תפילין, קשה לך להתפלל בבית הכנסת, ואתה מתגבר, אתה קם, השכר שלך, את זה הקדוש ברוך הוא רוצה. הרבה יותר. נכון, נכון, אבל היה פה התגברות. אדם, אדמור שיושב בחדר סגור, כל היום, והוא שומר על העיניים, זה חשוב, זה מצוין, זכותו תגן עלינו. אבל אדם שחייב לצאת החוצה בגלל הפרנסה וכדומה, והוא מתגבר, השכר שלו יותר מאותו אדמור שיושב בחדר ספון. למה? כי השכר לפום צער הגרה. לפי איך שאתה עובד על עצמך. באנו לעולם הזה לעבוד. לעבוד, אדם שאין לו מה לעבוד, אחד כזה מקומו בעולם העליון. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שיהיה חג שמח, יהיה בשורות טובות, זכות התורה תגן בעדנו, אמן. בכבוד כבוד הרב. למה? וואי, שכחתי. עזוב, הוא מקשיב לנו. Amen.